שקט פררה, אסמה ולידוי. שקט, שלחתי לך הודעה, למה לא ענית? לא ראיתי, אבל יש שם שתביעים, ראיתי שראית. איך הוא מתעצבן? טוב, יאללה, תבוא כבר. חמישי הגיע והוואטסאפ כבר רותח, שקט התעכב ושוב איבד את המפתח, בא עם ריח טוב במברדים ומתקלח. לידוי כבר דיבר עם ההורים וזה בסדר, אנשים קשים אבל הלב שלהם מצמר, אבא שלו פרש טורקי ואמא מני בגר. אצלנו במסיבה בני אדם ובנות חווה, אין סלון יש רחבה, ידידות מהשכבה. אצלנו במסיבה ישר חול כוסות שקוף, כולם מזיזים את הגוף, מישהו אכל תפוף, כולם בטירוף כי באנו. לידוי אסתמה שקט מנטוס שלי ברגר, וואלה ככה זה אצלנו, פרלה אבי דינה אח של דימה, וואלה ככה זה אצלנו, כל החבר'ה בעניין, היום שוברים את הבניין, תוריד את הגל הישן, וואלה ככה זה אצלנו. יא בבא ביי, כולם מוזמנים אליי, כבר הוצאתי קישקינוע שהכנתי עוד במאי, וואלה אסמה לא רגוע כבר שבוע על הרשימות יושב. איך הוא אוהב? בספה יש אור ובמנורה יש לבה, אלוהים במסיבה מרים לכולם את הקאבה, תיזהר פה עם המים כי האוויר החשמל, אם לחגוג זה הבסיס אז אני הרמטכ"ל. יש לי סוללות A4 והחיץ על המגנטי, טבק תעמורץ ונרגילה עם פייטי, תתקשר ותבטל כבר למחר את המשמרת, אין לי ארץ אחרת. אצלנו במסיבה אדם ובנות חווה, אין סלון יש רחבה, חבר'ה מהרחבה. אצלנו במסיבה אף אחד לא יושב לבד, כולם עם משקה ביד, יש לי כאבים בצד, מכונת ברד וגם כן. לידוי אסתמה שקט בן דלדל קשני, וואלה ככה זה אצלנו, מיקה סגי פני חי חצבני, וואלה ככה זה אצלנו, כל החבר'ה בעניין, תכף משלימים עניין, תוריד את הגל הישן, כי וואלה ככה זה אצלנו. ג'ל על השיער וקרטיה שק, לא נזוז עד שהבר יהיה ריק, עלה על הדק וזוקות כמו במבול, רק הסוף שבוע בליבול אין ספק שחרם על הקיבה שלי, הפנג'ויה אז קרה ליד המסיבה שלי, יש פה איזה מישהי מבקשת איזה שיר, תשימו את תמונת מצב של איבן ליר. אסתמה שקט מנטוס ויקי נוגי, וואלה ככה זה אצלנו, סמי עופר יולי אוגוסט דולר, וואלה ככה זה אצלנו, כל החבר'ה בעניין, היום שוברים את הבניין, כל היום מחר נשען, כי וואלה ככה זה אצלנו. שקט! שקט! קפל לבלגן שלך ולך לישון. וואלה שיגעת אותי. רפפפ